יואו. זה לא הוגן. טוב, אז אני שון. אני הודיה. אנחנו הולכים לעשות אתגר, נסו לא לצחוק על בדיחות גרועות של אנימה. ומי שמנצח זוכה בפרסים, מי שצוחק מפסיד. אני מנסה להיות רצינית, אני מקווה שזה יעבוד לי. בהצלחה. לא בואי נגד לך בהצלחה, אני לא רוצה שתנצח. אז לא בהצלחה. צחקת. 1-0 לי. עוד לא התחלנו. סיבוב ראשון, שון נגד הודיה. אוקיי. לזיינסו נשימת ברק. לרנגוקו נשימת להבה. למג'ינבו נשימה כבדה. אוקיי. אוקיי. יו, זה ממש מצחיק. מה המבורגריה האהובה על ברוק? עד העצם. יואו! אני צריכה לנשום, אלוהים. רגע, אוקיי. כמה סיינים צריך כדי להחליף נורה? סיינים. כמה? רק אחד, אבל ייקח לו 5 פרקים. צוחקת, לא? צוחקת, צוחקת. זה אפילו לא ראיתי אותו גם. וואו. צוחקת. יאללה. עד העצם זה ענק, וואו. אוקיי. מהו החלק האהוב על ברוק באזור הגליל? מה? התחתון. יואו. זה לא הוגן. די. זה ממש מצחיק, ממש. וואו. וואו. אני לא מצליחה להירגע לעזאזל. זה ככה, וואי, זה טוב. אתה מצחיק אותי, הפנים שלך. אני לא יודעת אם אני אגיד את השם נכון. למה קרירין לא אוהב אייפון? קרין. הוא נוגע רק באנדרואיד. אתה גאון. וואו, אתה גאון. מה זה, מאיפה הבאת את זה? וואו, בא לי להתפקע לצחוק על גאונים. אוף. וואי, הוא מפחיד אותי. מי גיבור העל האהוב על פרנקי? סופרמן! חמוד. זה ממש חמוד, אבל זה לא מצחיק אותי. בסדר. בסדר, ניסיתי. נותן לי פה קטעים לא יכולה, תיאטרליים. אתה מצחיק. אצלי זה האחרון חביב. למה לא כדאי לסגור עסקאות עם ג'ינבה? הוא קצת פישי. מחכה לזה. אני ממש מחכה לזה, זה מעצבן אותי. העיקר אני נכנסתי למוד רצינות. יש לי 2. אוקיי. למה האיס לא יכול לנפח בלון? אוי ואבוי, זה עצוב מדי. למה? הוא כבר לא נושם. אני אבכה לפני שאני אצחק. זה לא הוגן, אתה לא צחקת בכלל. ג'וג'וטסו קייסן. אוקיי, שוט על זה. מה משותף למוות של דמויות בג'וג'וטסו קייסן ולחבילות מדוכן שיפודן? מה? שניהם מגיעים מהר. ספיר, אני קוראת. חזק. אני שמעתי אותה. חזק. זה לא הוגן, זה ממש עצוב. אני בוחר? זה לא הוגן. מה זה? אתה לא מגלה לי לפני? אני ממש לא אוהבת את זה. יש לי פרס, יש לי פרס. טוב, בסדר, אני ארגנת ואני אגיד לך כל הכבוד. וואי, זה היה שם דברים גאוניים. נייס. מה זה, כמה? וואו. 3 חרבות! מה קיבלת? מה קיבלתי? את הפרה. קיבלתי
את של מיצורי. מיצורי, וואו. מיצורי ו... טנג'ירו. זה של טנג'ירו. זה טנג'ירו, כן, הקלאסית. קלאסית של טנג'ירו. יפה, דימון סלייר. איזה כיף. תודה לך. הייתי לאחד. הייתי היחיד של מיצורי. היית שחקנית מעולה. הוא גם הוגן. לא הוגן. אתה הוגן. אני הוגן. אמרתי, אתה הוגן. משחק טוב, גוד גיים. גוד גיים, גוד גיים. וואי, איזה יופי.